שלך אמור לעשות בום בום בום. רגע, מצחיק, צחוקים. אם הוא לא עושה בום בום בום, בואי. נגמר הסרט. זה קשור על הראש הזה. אני! בואי. איזה כיף זה! עופר, אין שכף. הרגע שלי רואה את עופר כפרה, איך בחייאת. וואו, שלא לי דם מתומה! שלא לי דם מתומה, ועופר גורם לי לעשות! וואו! תוריד כפרה, תוריד, זהו, מספיק! תוריד, זהו! עשיתי את הפדיחות, תוריד! שלא לי דם מתומה! אין עליך, מתה עליך, אתה הגדול מכולם! ממש שונה איך שעלית ואיך שעלת. רגע, מה זה? תשמעי, אני אגיד לך את האמת, אף פעם לא התחילו לבכות לי ככה בכלל. אני מחדלית, אבל אני אמיצה! ככה ממש. זה כאילו מי שרביץ לך. עופר, אתה כל כך שתכנעת, אתה לא מאמינה! בואי, סדבנית, רגע, לא, תשחררו אותי! בואי נראה את זה לך.